אצלנו היום מפגש מנהיגי פועלים למפעל הזכוכית הקורס פניציה. מגיע הבוקר יושב ראש ועד עובדי פרי גליל, מוטי חזיזה, שועל קרבות ותיק מול חרב הפיטורין, שמביא עמו חבילות שג לחג תוצרת מפעלו, וגם כמובן מנות קדושות של תמיכה והזדהות. יעל געתון כתבתנו ליוותה אותו. הולכים לתרום לפניציה את הלפחות בערב חג, להמתיק להם את החג. יושב ראש ועד עובדי פרי גליל, מוטי חזיזה, כבר למד דבר או שניים בחייו על מאבקים. אחרי שנים ארוכות של הפגנות צוערות ומאבק עיקש על חייו של המפעל, הוא כבר מוכן להעניק מניסיונו לאחרים. צמיגים להבעיר, לשבת ולחסום כבישים. חזיזה העמיס 20 מנות שי ונסע למפעל הזכוכית, שם העניק לעובדים שיעור ביחסי ציבור. התקשורת היא פונקציה מאוד מאוד גדולה במשחק הזה. וביחסים דיפלומטיים. אל תצפה שכל חבר כנסת שאמר לך שלום, הוא יבוא אלתף, הוא יזכור אותך היום. הוא ביקש מהם לא לוותר. שימו את הבושה בצד, שימו את הסימפתיה בצד. ברגע שאתם חוסרי פרנסה, וזה מגיע לפרנסה ואתם תהיו מובטלים, אף אחד לא יספור אתכם. עובדי ועד פיניציה מצידם רשמו הערות והבינו שזה הזמן להסיר את הכפפות. בטח לא באלימות, אני לא... אבל באגרסיביות, ברעש ובתרעומת ובכאב. תציגו את הדברים שזה יקלט לעם. להמשיך במלוא העוצמה, גם אם אתם יודעים, אומרים לכם פוליטיקאים ואומרים לכם, תשמע, אין לכם סיכוי, אין סיכוי, אני, כל אחד יכול לחיות בדעתו, אבל בסופו של דבר, האחריות היא מוטלת עליכם, יותר מאנשי הנהלה. אתם אמורים לתת מענה לציבור העובדים. פרט לעצות, עובדי פיניציה קיבלו את השי הנדיב בשמחה. הבאנו לכם איזו תרומה, באנו להזדהות, וגם היום הבאנו קפואים ככה טובים. מפעל הזכוכית פיניציה, שנקלע באחרונה לקשיים כלכליים, ייסגר בסוף החודש, כך בכל אופן מזהיר מנכ״ל המפעל. אך ועד העובדים נחוש להיאבק על הפרנסה. ההצעה שלו הכי ככה שהתרשמתי ממנו על המלצות שלו, זה להיות חזקים, לא להישבר, ללכת עד הסוף, להיות אגרסיביים, להיות נחושים. כן נתקשר אליו, נתייעץ איתו, הוא איש עם הרבה ניסיון, חיזק אותנו מאוד, אותי לפחות, עם הרבה אופטימיות. שמענו על הצעות שלו, רשמנו לעצמנו, הבנו. אך האופטימיות מוקדמת. בין המפעלים מפרידה תהום כלכלית. למפעל השימורים נדרשו 9 מיליון שקלים על מנת להשתקם, ואילו עובדי מפעל הזכוכית זקוקים ל-400 מיליון. החזיזה לא אומר נואש. במאבק מאוחד של העובדים הוא מאמין בימים טרופים אלו יצילו גם את המפעל הזה. ללא ועד העובדים, גם לא פרי הגליל ולא הרבה מפעלים לא היו יכולים לשרוד את זה, כי אז המעסיקים היו עושים עם העובדים מה שהם רוצים. אנחנו אומרים ערב טוב לאירן חיימוביץ', מנכ"ל המפעל. שלום וברכה נטלי. עדכן אותנו תחילה, איפה עומדים הדברים נכון להיום? נכון להיום אין לנו תשובה מגורמי הממשלה, אנחנו לא יודעים. יכול להיות שמתנהלים מגעים מאחורי הקלעים, אבל אנחנו לא יודעים על כוונות מסוימות לעזור לנו או לטפל במצב שנקלענו אליו. וההודעה שהודעתי ביום ראשון האחרון, שאנחנו עומדים לסגור את המפעל בסוף חודש הזה, היא עומדת בעינה, וזה מה שיקרה באמת אם נידרש לכך, לצערי. מה היית מצפה לשמוע? אתה אומר אולי מתנהלים מגעים מאחורי הקלעים, מה יכול להיות? אנחנו יודעים שצינור גז לא יהיה לפני 2014, אז מה ימנע את סגירת המפעל? מה אפשר לעשות? אפשר לעשות הרבה דברים. כשמדינת ישראל מחליטה לעשות, היא עושה, ויש הרבה דוגמאות בשטח. עיין ערך מגרון, אולפנה, גדר בדרום. מדינת ישראל יודעת להרים פרויקטים ולעשות אותם בקצב מהיר. זה הכל עניין של החלטה ומי מחליט. אם מדינת ישראל תחליט למען מדינת ישראל להשאיר את המפעל הזה, אז זה יקרה, ואם לא, אז לא. מה אנחנו מצפים? עניינית לצורך העניין, אנחנו מצפים שקודם כל יביאו את צינור הגז ויתחייבו על תאריך שממנו אי אפשר לזוז. זה אומר שישולם פיצוי בגין הפער בין המזות, שזה האנרגיה שאנחנו משתמשים בה היום, לבין הגז הטבעי שאנחנו אמורים לקבל בעתיד. וביום שזה יקרה, אז פניציה תהיה מסודרת ותוכל להמשיך להתקיים. אתה יכול לדבר איתי על סכומים, ערן? בכמה כסף מדובר? כן. מדובר היום ב5 מיליון שקל לחודש, פער בין המזות לדל גופרית, בין המזות לגז הטבעי, וזה לחודש.
חשוב לציין שאנחנו מתחרים בכל העולם ואין היום מפעל אחד בעולם שמשתמש במזות. אנחנו המדינה האחרונה שנשארה שעדיין משתמשת באנרגיה כזאת. זה גם מזהם את הסביבה, זה לא ידידותי. כל העולם משתמש באותה אנרגיה חלופית. ואם אני נכנס למספרים, פיניציה היום משלמת 18 דולר למיליון BTU, שזה יחידת אנרגיה. אנחנו משלמים 18 דולר למיליון BTU. באירופה משלמים 7 דולר, בארצות הברית 2.5, ברוסיה 3, במדינות ערב הסובבות אותנו פחות מ-2 דולר למיליון BTU. זאת אומרת, על מרכיב שהוא 30% מהעלות שלנו, של פיניציה, אנחנו משלמים לפחות פי 2.5 מכל מתחרה אחר שלנו בעולם. במציאות הזאת, פיניציה לא תוכל לשרוד, אלא אם כן יהיה איזשהו מנגנון שיוכל לפצות על הפער. אנחנו יכולים לחיות עוד זמן בלי צינור גז, אבל אנחנו לא יכולים לחיות במציאות שאין אפילו ידיעה מתי יהיה צינור גז. כן, הנקודה ברורה, הצבעת גם על פתרונות, גם על פרויקטים שהזכרת בשמם, שבהם הממשלה דווקא מצליחה לעשות קצת יותר. אתם בכל אופן בעוד קצת יותר משבועיים סוגרים. אמת. ערן חיימוביץ', מנכ"ל מפעל פניציה, נמתין לבשורות אחרות. תודה שדיברת איתנו. תודה רבה לך.